שלום שלום ושבת שלום, היי שרון. היי אורי. תגידי, איך נדבר עכשיו על אולימפיאדת חורף בקיץ? זה קיץ בחוץ, לא? קיץ לגמרי, 24 מעלות היו היום, גם בתל אביב וגם בירושלים, אבל הכל השתנה בשבוע הבא. ומתחילה לה איזה אולימפיאדת חורף, ובכלל יש שם סיפור. בסדר, זה מקום אחר בעולם. כן, ואיזה סיפור יש שם, איזה סיפור פוליטי. קודם כל, הנה התמונות, הטקס התקיים ממש בשעות האלה, זה ערב, צריך לומר, בקוריאה. זה בדרום קוריאה, כן, פיונגצ'אנג. זה הדגל של המדינה המאוחדת, כן? הקוריאה הדרומית והצפונית, דגל משותף, זה דרמטי מאוד, כן? במובנים, לא במובני ספורט, אלא במובנים פוליטיים. ברור, גם את לחיצת היד, היוצא דופן, כן? והמשמעותית מאוד. זה תמונה נהדרת, פשוט תמונה נהדרת. הנה, לחיצת היד המפורסמת, כן? בן מדניק, נשיא דרום קוריאה ואחותו של המנהיג. הנה לחיצת היד. של צפון קוריאה, כן. כל העולם מדבר על הרגע הזה עכשיו. ועצם העובדה שהוא שלח את אחותו למשחקים, נכון? זה גם חלק משמעותי. נכון, אז זה אמרנו מינוס חמש שם, כן? כן. מתחמם פוליטית, מדינית, אבל הקור נשאר שם. כן, אני רק לומר שיש גם 10 ספורטאים ישראלים במשחקים האולימפיים האלה, משחקי החורף. טוב, יש איזה שם סיכוי למדליה שם, יש לנו איזה מחליק, החלקה מהירה זה נקרא. אוקיי. אם אני לא טועה, כן? לא, זה מה שאתה אומר, זה מבחינתי קדוש. כן. החלקה מהירה, זה החלקה מהירה. זה מישהו שיש לו איזשהו סיכוי, אבל נחכה ונראה, יהיה מעניין. טוב, אז מבזק, חדשות? שרון עידן. שרון עידן. שלום לכם, גם אנחנו תכף נגיע למשחקים האלה, אבל אנחנו פותחים באימותים בשטחים ובגבול הרצועה, אימותים בין פלסטינאים לכוחות הביטחון. לדברי הפלסטינאים יש כרגע 13 פצועים, לפחות 4 מהם נפצעו מאש חיה. הפרות הסדר החלו ממערב לרמאללה בתום תפילות יום השישי. בכפר מזרה אל רבייה דווח על נער שנפצע מקליה. גם באלבירה סמוך לרמאללה דווח על כמה נפגעים מקליעי גומי ומגז מדמיע. בערים שכם ועזה הורגנו תהלוכות לזכרו של רוצח הרב רזיאל שבח, אחמד ג'רר, שנהרג השבוע בפעולות כוחות הביטחון. עימותים גם לאורך גדר המערכת בגבול רצועת עזה. הפלסטינאים מדווחים כי 3 מהמפגינים נפגעו מירי בפלג גופם התחתון. לפני זמן קצר נעצר פלסטיני חמוש בסכין בכניסה ליישוב חשמונאים ונלקח לחקירה. ובהמשך לעימותים, לוחמי משמר הגבול עצרו בשעות הצהריים פלסטיני שניסה להיכנס למתחם מערת המכפלה בחברון, כשהוא מחזיק בידו סכין. על פי הערכות הוא ניסה לבצע פיגוע דקירה במקום. החשוד התבקש לעבור בדיקת מגנומטר בכניסה למקום, ולאחר זמן קצר התגלתה הסכין מוסלקת בנעליו. מדובר באדם בן 23 והוא נלקח לחקירה בידי כוחות הביטחון. הבורסות בעולם ממשיכות בתנודות החריפות והמגמה השלילית נמשכת. אתמול כזכור נסגר המסחר בבורסות ארצות הברית בירידות תלולות של יותר מ3%. בשעה זו נפתח המסחר בניו יורק והוא צפוי להיות בעליות, כרגע עולה ב1%, אבל תנודתי במיוחד. באירופה גם נרשמות ירידות שערים קלות. מוקדם יותר היום ננעל המסחר באסיה בירידות חדות. בטוקיו ירידה של 2.3%, אבל הבורסה בשנחאי שבסין צללה ב4%. בשבוע החולף ירדו מדדי המניות בוול סטריט בשיעור חד והשפיעו כמובן על המדדים בכל העולם. אז משחקי החורף האולימפיים בקוריאה הדרומית זימנו היום מפגש יוצא דופן בחצי האי המחולק והמסוכסך. נשיא קוריאה הדרומית מונג'אי ונשיא האספה המחוקקת של קוריאה הצפונית קים יונג נאם נפגשו מוקדם יותר היום ולחצו ידיים בטקס קבלת פנים למנהיגים, זאת לקראת טקס הפתיחה הרשמי של המשחקים. בטקס עצמו צעדו המשלחות של שתי הקוריאות יחד תחת דגל אחד. אצלנו שערת החוק הפולני, שר החוץ של פולין, אומר כי היחסים בין פולין לישראל יישארו איתנים למרות החוק בעניין השואה, אותו חוק שאישר השבוע נשיא פולין. השר הדגיש כי השערה שהתפתחה בין המדינות בעניין החוק נובעת בעיקר מאי הבנה של מהותו, וכי הוא מקווה שהעניין ייפטר במהרה. אתמול הפגינו עשרות בני אדם, בהם ניצולי שואה, בשגרירות פולין בתל אביב, ואף חסמו רכב של אחד הדיפלומטים במקום. מצרים פתחה במבצע צבאי נרחב נגד מעוזי הטרור בחצי האי סיני ובאזורים נוספים במדינה. דובר צבא מצרים הכריז הבוקר על תחילת המבצע בהנחיית הנשיא אסיסי. הדובר אומר כי מטרת המבצע להשיג שליטה על מעברי הגבול של המדינה ולטהר את האזורים בהם נמצאים מעוזי הטרור. בדעת סבח היום, קוואתי אמפייד אל-קאנון, تنفيذ خطة المجابهة الشاملة للعناصر والتنظيمات الإرهابية والإجرامية بشمال ووسط سيناء.
חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד יפגוש באוסטריה את ראש המפלגה הימנית הקיצונית היינץ קריסטיאן שטראכה, ולדבריו אף קיבל לכך אישור מגורמים בישראל. מבדיקת כאן חדשות עולה כי משרד החוץ לא נשאל על עמדתו לקראת הנסיעה, למרות החלטת ישראל שלא לקיים קשר עם מפלגת החירות באוסטריה ועם אנשיה. כתבתנו גילי כהן מוסרת כי לטענת גורם ישראלי, ייתכן כנסיעתו של גליק נועדה להתחיל ולשנות את היחס הרשמי של ישראל כלפי מפלגת החירות. בלשכתו של גליק בחרו שלא להגיב. בישיבת ראשי המפלגות שתארך ביום ראשון יוחלט אם להעלות את חוק הריבונות בוועדת השרים לחקיקה. ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי מזכיר כי חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד מסרב להיכנע ללחצים מצד ראש הממשלה ואינו מושך את הצעת החוק להחלת הריבונות ביישובים ביהודה ושומרון, שהגיש בעניין הזה הצעה והיא זוכה, כך הוא אומר, לתמיכה של מרכז הליכוד מלפני חודש וחצי. אצלנו בינתיים אביבי למדי, אבל באירופה סוער ובמיוחד בצרפת. שימו לב לתמונות האלה, הרשויות בבירה פריז סגרו את מגדל אייפל וקוראות להימנע אפילו מנהיגה בעיר בשל השלג הכבד והטמפרטורות הנמוכות. בתחילת השבוע נתקעו בפריז מאות נהגים במכוניותיהם בשל פיגי מזג האוויר וגרמו לפקקים הגדולים ביותר בהיסטוריה של העיר. התחזית היא שסופה נוספת צפויה לפקוד את האזור בסוף השבוע, והיא שתגרום לפגעי מזג האוויר בחרב מאזור המדינה. וזה מביא אותנו כמובן אלינו ישירות לתחזית מזג האוויר. בצרפת כאמור הטמפרטורות צונחות, אבל אצלנו איך לא חם מן הרגיל לעונה, מגמה שתימשך גם מחר. החורף יחזור אולי ובקטן לקראת אמצע השבוע. ביום שלישי צפויות ירידות של צפויה ירידה של הטמפרטורות. עד כאן העדכון שלנו. עכשיו אליכם, שרון ואורי, 65. תודה, תודה רבה. תודה, שרון. יש מקומות בעולם שיש חורף, אה? ראית את פריז? יפה, מאוד יפה. מדהים, נכון? ממש, מרשים. טוב, רחוק ממה שקורה אצלנו. אנחנו קיץ יצחי. טוב, אנחנו מתחילים עם הפאנל הפוליטי שלנו כמידי שבוע, ונגיד ערב טוב לניר ברעם, וערב טוב ליעקב ברדוגו, וגם לניצב משנה בדימוס אבי דודוביץ', שאיתך יותר נדבר על הקטע של החקירות למיניהם. למיניהם? כן, זה נהיה כבר מספר, לא? כן, יש בזה משהו, למיניהם. טוב, המפכ"ל מתראיין השבוע לאילנה דיין, יוצר הרבה מאוד דיבורים בעניין הזה, הרבה מאוד שיח. אולי לפני שניגש לדברים עצמם, העיתוי של העניין הזה, של הדיבור, כן. המפכ"ל מתראיין למעלה משנה לאילנה דיין. נכון, נכון. זהו לא מתראיין השבוע. כן. השיא זה השבוע השבוע זה פורסם. זה בעצה אחת בין אילנה דיין. אני לא קונה שלמפכ"ל לא הייתה יכולת למנוע את הרעיון הזה, ואני אולי אפילו חושב מה הוא רצה להשיג פה? מה הוא רצה להשיג פה? הלוואי וידעתי. קודם כל, אני יודע שהוא לא השיג. הוא השיג דברים הפוכים. קודם כל, הוא גרם לעצמו תקלה מאוד גדולה, בעיניי. שתי האמירות שלו, האמירה הראשונה שאומרת שגורמים רבי כוח פועלים, אני לא עורך דין כל כך חזק, גדול, אבל אני מבין משהו קטן במשפט, כי אני עורך דין, ואני לא מבין משהו אחר, חוץ מאשר שיבוש הליכי חקירה. עכשיו, החוק הפשוט ו... מר דודוביץ' יגיד את זה פה לידן, אומר, נודע למשטרה כי נעברה עבירה, חייבת היא לפתוח בחקירה. עכשיו, לא רק שהוא לא פתח בחקירה, לא רק שהוא אומר שהוא העביר חומרים ליועץ המשפטי לממשלה. כל השיבוש הוא עבירה כאן. בוודאי, שיבוש הליכי חקירה. מיידי צריך לעצור את זה. היועץ המשפטי לממשלה, מפי מה שאני בדקתי היום ובדקתי, בגלל שאני משדר בגלי צהל, אז בדקתי, הם אמרו, תשמע, הוא בא, זרק דברים, לא הביא שום חומרים, דברים באלמה, זה דבר בעיניי עזוי. ועוד דבר אחד בתוך העניין הזה, שהמפכ"ל מגיע וזורק שם פצצות, כאילו דברים עזויים בעיניי. הוא אומר לאילנה דיין מול מצלמה לפני מספר חודשים, כאילו אני יזמין את ראש הממשלה לחקירה בעניין הצוללות. הוא אומר לה את זה, היא אומרת לו, אתה אמרת לי שזה, זה דבר, זה לא רק שיבוש, זה גם עברת מידע של מישהו, של איש ציבור, שחומר שהגיע אליו. עבירות שבעיניי, אני עכשיו בכלל לא מתייחס לרעיון. בואו ניתן לרגע, שנייה, בואו ניתן לניר לדבר, כן. טוב. אתה מזהה את השיבוש? בדיוק בגלל הדיון באולפן, המפכ"ל היה צריך להתראיין. הוא... היה צריך או לא היה צריך? לא היה צריך. לא היה צריך, תראה. הוא
אני חושב שרוב הרעיון הלגיטימי... אז יש ביניכם דווקא הסכמה. שנייה, אני חושב שרוב הרעיון הלגיטימי, הוא אמר דברים סבירים, הוא רצה להציג את עמדתו, זכותו להציג את עמדתו, הרבה אנשים דיברו עליו, משמאל, מימין, תקפו אותו, את האינטגריטי שלו, כל שבוע הרי מישהו אחר תוקף אותו. פעם השמאל, כי הוא לא חוקר מספיק מהר, פעם הימין. אבל הדבר שהוא אמר לגבי מה שברדוגו אמר, שיבוש הליכי חקירה, רמז לנתניהו, הוא לא אמר נתניהו, אבל רמז לנתניהו, סיבך אותו, ונתן לכל תומכי נתניהו, ואני אומר שאתה תומך נתניהו כמובן, לכל תומכי נתניהו אפשרות להסיט את הדיון לדבר הזה, וזאת טעות טקטית חמורה מאוד. למה תומכי נתניהו? אני אמרתי לך את זה כעורך דין הכי פשוט בעולם. הוא דיבר על משהו שאני כאזרח מזדהק. אתה יודע שעורך דין, אתה יודע שתמיד יש עוד דעה של עורך דין. לא, לא, אני חושב שהמפכ"ל רצה להגיד אולי, זה מה שאני הבנתי, היו כמה מהלכים, לא עניין מאוד גדול, נפסק די מהר. אבל בשביל חלק גדול מהציבור שלא רוצה את החקירה הזאת ורוצה לדבר עכשיו על זה, ואני לא אומר שלא בצדק. אני רוצה את החקירה הזו עד הקצה. אבל לא דיברתי עליך. רגע, אבל נתניהו זה הדבר הכי טוב שקרה. דווקא כמפכ"ל שמופעלים עליו כל כך הרבה לחצים, הוא באמת היה צריך לצאת לציבור? לא עדיף שישמור על השקט שלו ויפעל בשקט? מפכ"לים התראינו בעבר, אני זוכר רעיונות של אסף חפץ ועוד שם שם. אבל בתקופה כזו, הכלל הבסיסי בחקירה, אבל הכלל הבסיסי בחקירה, או הכלל הבסיסי שלי כאזרח, הוא לראות שאין בכלל שום דבר אישי בין נחקר לחוקר. אין פה עניינים אישיים. ראיתי את המפכ"ל, ועכשיו אני אומר לך, אתה עכשיו שם אותי בעניין הזה, ואני לא תומך נתניהו. ראיתי את המפכ"ל, ראיתי את המפכ"ל פועל ברמה אישית, בעניינית. הרי הוא לא ראש החקירה, ראש החקירה זה חוקרים אחרים. אני יודע, הוא אמר כל מילה, כל פסיק שם, כשהוא העמיד את עצמו בכל אישי, זה אני לא ראיתי את מה שברדוגו אמר, לא ראיתי טינה אישית דועה של המפכ"ל כלפי נתניהו, לא ראיתי שזה עניין אישי, לא ראית טינה אישית? לא, לא ראיתי. סימה קדמון, שלא נתפסת. אני אומר, ברור שיש מתח ביניהם עכשיו, הוא חוקר, גם הוא אמר את זה מאוד יפה, הוא לא מאשים את הדעה נתניהו, אני חוקר והוא נחקר, אני גם לא חושב שהוא, כמו שאתה אמרת, הוא לא מנהל את החקירה בפועל. הוא אמר, אני יודע כל פסיק. נכון, הוא אמר. אבל הוא צריך לדעת. הוא נכון, אבל... כן, לא נכון, איך פתאום? שנייה, אני יכול לסיים את המשפט, אני רק רוצה להגיד לסיכום הנקודה הזו. מה שהיה ברעיון זה רעיון ש-80% היה בסדר, בדקה ה-90 הוא בעט הכדור מעל השער, ואז עכשיו... למה זה 20%? איזה תקלה. שנייה, בואו נצרף, בבקשה שרון, נצרף את דוד תראה, אני מניח שהמפכ"ל התלבט, כן, והתייעץ גם עם מומחים שקשורים ליחסי ציבור וכיוצא באלו דוברים, אם לצאת עם זה או לא לצאת עם זה. אני מניח שהייתה לו שליטה. אני לא בטוח, אגב. סליחה? שהוא התייעץ, אני לא בטוח שהוא התייעץ. אני מניח שכן, הוא לא פועל לבד. אז המשך כל כך הרבה זמן, זה לא עניין של יום אחד, זה לא רעיון אחד, כן. יש לו דוברים ויש לו גם יועצים, שמענו גם על איזה יועץ לו מזמן שקצת היה שנוי במחלוקת והיה קצת איזושהי סערה קטנה. אז אני מניח שהוא כן התייעץ, ובסופו של דבר הוא קיבל את ההחלטה לצאת. בסופו של דבר הוא דיבר על הרבה קהלים. הוא לא רק דיבר על עם ישראל באופן כללי, אלא הוא דיבר על הרבה קהלים. הוא דיבר על אנשים שאוהדים את נתניהו, הוא דיבר על אלו שמפגינים בפתח תקווה במוצאי שבת, הוא דיבר על השוטרים שלו, הוא דיבר על הרבה מאוד קהלים. אבל בסופו של דבר מה שזוכרים זה בדיוק את הקטע הזה, את ה-20% שדובר עליו. יש מי שרוצה שנזכור את זה. אגב, מה שהוא אמר על העסקה עם נתניהו היה דבר מעניין, שנתניהו מינה אותו למפכ"ל מתוך הבנה שאחרי זה ראש השב"כ, גם זה נראה מהלך די טוב. זה שוחד. דווקא זה אני כן מאמין. אם אתה קיבלת את התפקיד הזה על אחת כמה וכמה. אתה יודע מה מצחיק אותי עכשיו? הגענו לפרה של 5,000. רגע, בוא נהיה פרקטי. יש פה שיבוש. אז כאמור, הוא דיבר על הרבה קהלים והוא רצה להעביר מסר. אבל יש שיבוש. עכשיו, בנוגע למה שהוא דיבר על העניין שאוספים חומר אנשי משטרה. ואני יכול להעיד על זה, זה לא דבר חדש, זה לא מציאות חדשה. הרבה אנשי משטרה ששרתו והתעסקו עם כל מיני אנשים בעלי עוצמה ובעלי יכולת, ואני מדבר על נחקרים שיש להם את המשאבים, לא על איזה קייס קטן. תזכיר שאתה היית חוקר של קצב בזמנו, כן? בין היתר. אז יש לאנשים האלו יכולת ומשאבים לארגן לעצמם מערך של הגנה, שכולל עורכי דין, יחצנים, ובין היתר הם גם כן מארגנים לעצמם גם כן חוקרים פרטיים, סוללת ההגנה הזאת, שיאספו חומר על העדים, העדים בכוח ובפועל, כדי שהם יהיו מוכנים למשפט. מה שאתה אומר שזה מקובל בכלל?
יש דברים שהם בתחום... יש הבדל בין הלעדים לבין הלעדים. אם ידוע שעושים כזאת חקירה, ששולחים חוקרים פרטיים, זה לא משהו שצריך להביא אותו... שיבוש או לא שיבוש? כן, לא אמורים להביא את זה... עכשיו בוא תראה. לקדם את זה הלאה? אז יש איסוף מידע שהוא עדיין בתחום החוקי, ואפשר לדבר אם זה לגיטימי או לא לגיטימי, כי ככלות הכל, ואני רוצה לדבר עכשיו בגוף ראשון, אם אני החוקר, ואני חוקר עכשיו את הנחקר, ואני מציג לו עדות שאומר אותו אדם שמסר את העדות, שנתתי לאיש הזה כך וכך דברים. הוא צריך להתמודד עם העדות, הוא לא צריך להתמודד איתי עם החוקר דוידוביץ', הוא צריך להתמודד עם העדות. טוב, זה מה שצריך, אבל בפועל הוא מתאר תמונה אחרת. ואם אני מציג לו מסמך שאומר שאתה לקחת X מתנות, אתה צריך להתמודד עם הראיה. אבל עכשיו תסביר לי אם יש שיבוש בעובדה שמנסים בצורה כזאת או אחרת לפגוע בחוקרים. האם זה שיבוש חקירה על פי החוק? צריך לראות. צריך לחקור את זה. צריך לבחון את העניין. ואני מניח, כמו שאני מכיר את המערכת, שלפעמים המודיעין הוא לא מבשיל לכלל ראיות. אז אל תגיד. ויכול מאוד להיות. שמה שנעשה, אותו איסוף חומר שמדובר עליו, שכולל גם על קציני משטרה, הוא עדיין, מבחינת החוק, הוא במסגרת החוקית. כן. השאלה, הלגיטימיות, השאלה אם זה נכון להעמיד את החוקרים בשח, באיום, השאלה אם כך אישי ציבור, אנחנו לא מתעסקים עם רוזנשטיין ועם הברג'ל. אנחנו מתעסקים עם איך נבדוק? אם יש לו פחות שזה נתניהו, זה נכון. אתה בונה את כל המבנה הזה. למה מפכ"ל צריך לציין את העובדה הזאת? או שהוא פועל כנגד הדבר הזה, או שהוא לא פועל. למה הוא צריך לציין את זה בפני תוכנית טלוויזיה? הוא החליט, ושוב, אני לא מניח שזו הייתה פליטת פה. הוא גם לא איש, הוא גם אדם מאוד מאוד אגון, הוא אדם מאוד מאוד ערכי. הוא לא איזשהו אדם ש... אבל מה זה קשור? ואני מניח שזאת לא הייתה פליטת פה. אף אחד לא מתיר... אני מניח שהוא בסום שכל, הוא רצה להעביר את המסר הזה, גם לשוטרים... לשוטרים? גם לשוטרים, וגם לצד השני, מין איזשהו... כמו שאומרות הוא לא עשה את זה, דוידוביץ'. תראה... בצורה שהוא אמר את הדברים. תראה, תמיד יגידו על העיתוי ודיברו כאן על העיתוי. כן. והעיתוי אף פעם לא יהיה מתאים, אף פעם הוא לא יהיה נכון. לא נכון. כי תמיד יהיה, לפני חקירה, אחרי חקירה. לפני הליך כזה, לפני הליך כזה, או תזכרו עם מה שהיה עם ביטן, אף פעם העיתוי לא מתאים. עוד שאלה שדיבר עליה ברדוגו, כמה מעורב מפכ"ל בחקירה, האם הוא באמת יודע את כל הפרטים? תראה, זה תלוי גם כן באישיותו של המפכ"ל. היו לך מפכ"לים כמו למשל קראוס, שניהל חקירה נגד ראש ממשלה מכהן שמיר, בפרשת קו 300, שהעמיד את עצמו בראש צוות החקירה. היו מפכ"לים כמו אסף חפץ, למשל, שגם כן ניהל בזמנו הייתה חקירה נגד נתניהו, בפרשת בר-און, למשל, והוא הסתמך על דיווחים שהוא קיבל, אפילו לא, הוא לא ביקש אפילו לראות מסמכים כתובים. כן. מאוד מאוד תלוי באישיותו של המפכ"ל, במערכת היחסים שיש לו. את עצמו בתור ראש הצוות ולקח את יש חובת דיווח למפכ"ל? בוודאי, בסופו של דבר, הוא המנהל, על פי החוק, הוא נושא באחריות לכל מה שקורה במשטרת ישראל. אבל עכשיו אני לא חוקר הראשי, עוד שאלה קטנה לעניין הזה, אתה חושב שהוא באמת היה צריך לבצע את הרעיון הזה, לקיים את הרעיון הזה לאורך תקופה כל כך ארוכה, בתקופה כזו רגישה? אז עוד פעם, תראי, תמיד נחזור לשאלה של השאלות, העיתוי. ואף פעם העיתוי לא יהיה מוצלח. שאלה שאלה אחרת. וכנראה של שנה. האם הוא יכול לצמיד אליו במשך שנה שלמה, מפכ"ל המשטרה, צוות צילום שילך איתו, ועובדה שיש שם תקלות קטנות שאנחנו מזהים אותן. התקלה הזו שהוא אומר לאילנה דיין מול המצלמה, ראש הממשלה יזומן לעדות, כשראש הממשלה עצמו לא יודע, הנחקר עוד לא יודע, עזוב את ראש הממשלה. לא יודע לעניין. יש לי משפט אחד שאני חייב להגיד שהוא עקרוני. מה הסיפור בעצם שמנסים לספר לנו? אני שואל נתניהו על המפכ"ל. עזוב אותך מהפרטים הקטנים. שבא המפכ"ל, מהציונות הדתית, איש ימין, איש מהשב"כ, שנתניהו מינה, ופתאום רוצה לחסל את נתניהו. כאילו, מה הסיפור הגדול פה? כל הפרטים שברדוגו זורק, אמר ככה, אמר ככה, הרי אין נרטיב, שנייה, אין נרטיב אמיתי לתומכי נתניהו. הסיפור הוא לדעתי די פשוט. בא המפכ"ל, ראה את התיקים, התרשם מהחקירה, התרשם מהתיקים, ונוצרה עוינות אישית יכול להיות בגלל החקירה, אבל זה הסיפור הגדול פה, אין סיפור אחר. עוד פעם שמת אותי בבגן נתניהו. לא, אתה אומר את זה, אין נרטיב. אין מניע למפכ"ל. אין נרטיב אחר. אני לא יודע מה המניע. מה אתה רוצה למפכ"ל? למה הוא עושה? שנייה אחת, אני לא יודע מה המניע. אני יודע כשאני מסתכל מול המסך. הלסתות שלי נפלו כשאני רואה רעיון, כשבנו לי אותו, בזה ששבוע הבא יש את ההמלצות.
כשיושב שם המפכ"ל ומדבר, אני, לי יש רק משטרה אחת, אין לי מישהו אחר. כשהוא יושב ממול, והוא מספר לי... אבל בלא רגע בזה, מה הסיפור הגדול שלך? מה המפכ"ל רצה לעשות? הסיפור הגדול שלי שהמפכ"ל... מה חשד נתניהו המפכ"ל? הסיפור הגדול שהמפכ"ל לא היה צריך להתראיין. הוא לא היה צריך להתראיין, כי הוא יצר חוסר אמון. תראי, אני לא פוליטיקאי ואני לא בגלי צהל שיודע ככה להיכנס לתוך הדברים. תגיד לי לך את ההמלצה. אני רוצה, ובשורה, מבחינתי, בשורה התחתונה. כן. מעולם לא היה איום על מערכות אכיפת החוק כמו שאנחנו נמצאים בשנה האחרונה. מעולם. כן. לא כשאולמרט נחקר, ולא כשקצב נחקר, ולא הרבה נחקרים אחרים. כן. לא היה מה איום. מה המשמעות של האיום? האיום הזה זה שאנחנו צועדים לכיוון של איזשהו תאום. כן. זה איום אסטרטגיה מדינת ישראל. מה המשמעות של האיום על החקירה? תסביר לי. זאת אומרת, אתה רואה את החוקרים הולכים אחורה? מישהו מאיים על החוקרים פה, זה דבר... אגב, היו גם דברים, היו גם דברים מעולם. בסופו של דבר, מי סגן ניצב ומעלה, השר הוא זה שחותם, דרג פוליטי חותם על המינוי. כבר היו דברים ששרים דרג פוליטי, בדרך מתוחכמת מאוד, עיכבו, מנעו... מה שאתה אומר, דברים לא רעים. בוודאי, אנחנו מדברים מתוך ניסיון. 500 חקירות. לשמוע את איך שנתניהו מדבר על משטרה בנבון שלו. אבל הוא מדבר כמו שנתניהו. שורה אחרונה. לא היה מעולם איום על שלטון החוק כמו שאנחנו חווים היום, וזה איום אסטרטגי על מדינת ישראל. כן. איום אסטרטגי זה לא רק טילים, או אם יהיה לנו נפט או לא יהיה לנו נפט. Mm-hmm. איום אסטרטגי זה אם שלטון החוק יקרוס כאן. בוא נדבר קצת פוליטי. דרך אגב, אני דרך אגב מסכים לכל מילה ששלטון החוק יקרון. אז יש לנו איום אסטרטגי. לא, לא, לא. אבל אני אדבר על משהו פרטני. מר ברדוגו הסכים איתי, רבותיי. בוא נדבר קצת פוליטיקה. בסדר, ההשפעות של כל הדברים האלה. אתה, ניר, מסתכל אולי מהצד על הליכוד, אבל בכל זאת מזהה מישהו בליכוד איך שהוא משנה את עמדתו ועומד מול המנהיג הבלתי מעורער לכאורה שיש שם בליכוד? אני חושב שהליכוד אין מנהיג שיחליף את נתניהו, וזה די ברור. יכול להיות שיצמח כזה, אבל אני לא רואה מה לגלריה עכשווית אף אחד כזה. אולי גדעון סער שיושב בחוץ, שאיכשהו בצורה גאונית בנה את עצמו כסוג של יורש של נתניהו. כן. עדיין לא הצלחתי להבין לגמרי איך. צריך להגיד אבל שהליכוד גם עומד לפני צומת מדינית שדיברתם עליה, כל הרעיון הסיפוח של הליכוד... יום ראשון, רק בממשלה, הוא, כן. הוא כן עונה לשאלה אחת. תראה, הליכוד הצליח בראשות נתניהו לעכב את הנושא הפלסטיני מאוד יפה ולא לשלם את המחיר. אבל אין לו שום תוכנית לעתיד. אין כן. כלום, אין שום דבר. התוכנית הזו, ההזויה של, של, של הסיפוח, אני בעדה לגמרי, עד כן. הסוף, רק עם תנאי אחד. מעניין למה? אזרחות לכולם. כן. אתם מספח, תנו אזרחות לכולם, שלום לישראל. סיפוח ותנאים שווים לכולם. אזרחות לכולם. אזרחות לכולם. טוב, נו, זה, כן. תראה, כל פעם ניר, בגלל שהוא איש שמאל מובהק, ואני כפרשן, אז אני צריך לתת את הצד השני, לא כשאני תומך בו. כשאתה מדבר על תוכנית הזויה, אז אין תוכנית לאף אחד. יש שתי תוכניות שכשלו. תוכנית אחת זה תוכנית אוסלו שנמחקה, שהביא אותה השמאל וקיבל אותה הצד הישראלי, ותוכנית ההתנתקות. אז רק שנייה אחת, אז אל תגיד תוכנית ההזויה של הצד השני. קודם כל יש שבר גדול בצד הישראלי לחלוטין, בגלל שתי תוכניות שקשלו, תוכנית ההתנתקות ותוכנית אוסלו. לאף אחד אין תוכנית, ונהפוך הוא, אין תוכנית כרגע לאף אחד, בגלל הכישלון של שתי התוכניות האלה. עכשיו, אם תיווצר תוכנית... אתה רואה, אתה רואה סיכוי לחוק הזה בצורה כזאת? ברור שלא. תראה, אני רואה משהו אחר לגמרי. אני רואה שזה לא קשור בכלל אלינו. זה קשור למתווה רחב יותר. העולם ובכלל המזרח התיכון הוא כבר לא מזרח תיכון של שמעון פרס, מזרח תיכון חדש או מזרח תיכון אחר. תהיה פה תוכנית מדינית, היא תכלול את הפלסטינים כחלק ממנו. הפלסטינים זה... בשביל מה מבזבזים זמן עכשיו ומעלים אותו? למה בזבזו 20 שנה על אוסלו? לא, זה הדבר. למה בזבזו? אני חושב לך שאלה, אתה בעד תוכנית? אתה בעד סיפוח? בעד איזה תוכנית? אתה בעד סיפוח אגדה מערבית? תקשיב, אני לא יודע... קודם כל, אני זה לא העניין, אני לא איש פוליטי. לא חשוב, יש לך רע, אני לא יודע. רגע, שאלת אותי שאלה. יש חכם. כשתוצג לפניי תוכנית שלמה, אני יכול להגיד לך מה אני כן מאמין. כן. אני כן מאמין שלא יכול להיות שצהל לא יישב על הירדן. כן. אני כן, בין ירדן לבין מדינת ישראל צריך להיות איזשהו סידור. האם זה סיפוח, האם זה מדינת כל אזרחיה, האם תעודה אחת, האם זה קנטונים, האם זה שתי מדינות, מדינה מינוס, כן. מדינה פלסטינית. זה מאוד מעניין, זה צריך להגיד לך, זה מאוד מעניין. צהל יושב על הירדן, זה הבסיס. אני רוצה להגיד, זה דבר מאוד מעניין שכדאי שהצופים שלך, הצופים שלנו יחשבו עליו, הליכוד בעצם בגדול, ואני לא אומר את זה כמוביל לשתי אפשרויות, למדינת אפרטהייד שבו נשאר בשטחים, לערבים, לפלסטינים לא היו זכויות,
או למדינה אחת לכולם, אם זה אלה אפשרויות... או לשתי מדינות עם מדינה מינוס לפלסטינים. זה לא נכון, זה לא נכון. מה זה מדינה מינוס? מדינה מינוס זה מדינה... עם זכות בחירה. עם מדינה... זה נגמר. רק שנייה אחת, אין פרטנר לשום דבר, דרך אגב. דווקא להצעה הזאת של זכות לכולם יהיה פרטנר. תן לי שנייה אחת, תן לי לענות לך בבסיס. 8 שנים ישב הנשיא הכי אוהד לפלסטינים בבית הלבן, אובמה. 8 שנים אתה יכול להגיד שהישראלים יקבו, הפלסטינאים יקבו לא פחות. 8 שנים האלה... עכשיו, שאלת אותי מה זה מדינה מינוס? מדינה מינוס, אפשר לך איתה עם הרבה דברים, הכל כולל הכל פחות צבא. זה מדינה מינוס. אין לזה פרטנר, אבל אנחנו... אין לזה פרטנר. אני לא... אתה אומר לזה... אני חושב אגב למדינה אחת לכולם, דווקא יש פרטנר פלסטיני. יכול להיות שהליכוד, ונראה לי שבודוגו אמר את זה בצורה מתוחכמת, מביא לשם, יכול להיות שזה לא כזה נורא. אני לא בטוח שאני מביא לזה שהליכוד רוצה שהפלסטינאים ירחו להיות ישראלים. זה יקרה, יכול להיות. חברים, אנחנו נדבר על עוד נושאים, אבל הזמן שלנו מסתיים. תודה רבה שהגעתם. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. טוב, חדשות השבוע. כן, חדשות השבוע. ב7:30, עם אמיר בר שלום. כתבה של זיו רייף על ההתמכרות למעשה, שאנחנו לא כל כך מודעים לה, אבל זה משהו שקיים פה, התמכרות לתרופות. הנה קטע מהכתבה. אתה יודע, אתה בא לרופא, הוא לא מתווכח איתך. אני יום אחד יצאתי מהרופא עם 40 מיליגרם אוקסיקונטין ל-90 יום. אני יצאתי מבית מרקחת ביד עם כמות שיכולה להרוג 10 אנשים באוברדוס. במרשם רופא. בלי זה אתה חולה. אתה לא יכול לתפקד, אתה לא יכול להיות אבא, אתה לא יכול לעבוד, אתה לא יכול להיות כלום. וזה מתחיל מהגע של גיהנום שאתה לא יודע איך להיפטר ממנו. לא רצית אותו מלכתחילה. ברגע שבן אדם מפתח תלות, כולם חסרי אונים. לא יודעים מה לעשות עם החולה, בדרך כלל שולחים אותם לפסיכיאטר. והחולה הוא לא חולה נפש. הבעיה היא לא פסיכיאטר, היא רפואי. יכולה לתת לי מספר עומדם של כמה מכורים לכדורים האלו מתים מדי שנה בישראל? לא, בישראל המספר הוא מאוד קטן סך הכל, זה 60 אנשים בשנה. אוקיי. אנחנו לא בטוחים עד הסוף. זה, אין לנו נתונים ארציים מרוכזים. זה אחת מהבעיות. כל קופה מעבירה נתונים בצורה שונה. ואז קשה לנו לרכז את כולם ולהגיד כמה הם... סליחה רגע, כן. את יודעת, אבל אני שמעתי, ראיתי איזשהו סרט שנעשה ב-2015, ושמעתי אותך אומרת את אותו דבר. גם ב-2015, נכון. גם פנית לקופות החולים, וגם שם קופות החולים. מה השתנה בינתיים? כן, אז זה חדשות השבוע, 7:30, אמיר בר שלום, אתם מוזמנים לצפות. דוקטור רוני שקד, מה שלומך? כל בסדר. אנחנו מסתובבים סחור סחור, בסוף מגיעים לפלסטינאים. נכון. ואתה יודע מה, אבל הבעיה שאנחנו לא מגיעים לשום נקודה, אלא ממשיכים להסתובב סביב עצמנו. רעיון טוב הסיפוח? שואל אותך, בנו, בכל זאת. מה? לא, אני שואל אם הרעיון טוב הוא רעיון הסיפוח של היישובים היהודים ביהודה. לא, זה לא רעיון טוב. מיוחד, אנחנו משחקים על בלטת, אנחנו רק מדברים עם עצמנו. כן. אתה מכיר את המערכון של שייקה אופיר, שדיבר, מה ההבדל בין דיאלוג למונולוג? כן. פה מדברים שניים בין עצמם, ופה מדבר אחד עם עצמו. זה מה שקורה. המלחמה של מצרים בדש, בסיני, יש לה בכלל סיכוי? וואו, אנחנו פה עומדים באמת במצב שהמצרים במצב קשה ביותר, כי דאש בסיני זה למכה אסטרטגית, מכה קשה מאוד לביטחון במצרים, ומכה לריבונות המצרית. כל כך גדול וכל כך מסיבי והתבסס שם. אתה זוכר כמה נשק נכנס לרצועת עזה דרך סיני? אוקיי, זה אותן מנהרות לכיוון ההוא. אותן מנהרות לכיוון השני, ומצאו שטח ריק, שטח ענק, שהיה בלי שליטה, אבל יש פה כמה דברים. עכשיו הכריזו היום מבצע שהוא לא סתם מבצע, אלא באמת אני מקווה שזה יהיה מבצע הרבה יותר חזק מהפעמים הקודמות, אבל צד בצד עד לפני שהמבצע הזה עוד התחיל, אני מדבר פה על ידיעות שהתפרסמו בארצות הברית, בניו יורק טיימס, על צבא ישראלי. מעורבות ישראלית. מאה תקיפות של ישראלים, ככה טוען הניו יורק טיימס, היו בסיני. אני חושב שיש בזה היגיון. לא רק שיש בזה היגיון, אני שמח מאוד. קודם כל, קשרים אינטימיים וקשרים מודיעיניים וקשרים צבאיים, תמיד הם טובים בין מדינות. שזה לא חדש בין ישראל ומצרים. זה לא חדש, אבל זה מחזק. ברור שיש הידוק של הקשר בתקופה האחרונה. כן, האינטרס הוא שלנו, כי מה קורה? האנשי דאש בסיני, טיל אחד יורד על אילת, אנחנו פה, האינטרס הישראלי פה ייפגע בצורה קשה ביותר. והיו כבר דברים מעולם, לא שלא היו דברים מעולם. עכשיו ישראל רוצה גם לעזור גם במצרים. כי דאש בסיני רואה בישראל מטרה, או שהוא
נשאר בהצהרה המוכרת שלו, ישראל לא יאפשר לנו כרגע. ההצהרה המוכרת, מה שהמוצרת זה מצרים. אבל כמובן ברגע שהמצרים ידחפו אותם, ברגע שהמצרים ממש יסגרו אותם בפינה, אולי גם יירו, ישלחו כמה טילים לעבר ישראל. והם כבר האשימו את ישראל ומאשימים את ישראל בתקופה האחרונה, כל הזמן, בכל ההודעות שלהם. תפסיקו לשתף פעולה עם המצרים. איפה חמאס בתוך כל המשוואה הזאת? חמאס יצא, חמאס במצב על הפנים, על החלוטין. אני נמצא בקהיר, ואני עכשיו שיפר את היחסים עם מצרים, אחרי שהמצרים חשפו את הניסיון לחסל אותו במסגד בעזה, והם יהיו חברים טובים. אבל גם בלי שום קשר, חמאס הבינה שבמשחק הזה היא צריכה להיות ידידה של מצרים, כדי שיהיה לה, קודם כל איזה נקודה, צוואר בקבוק, שדרכו יוכלו לצאת העזתים ולהשאיר את מחסום, מה שנקרא מחסום רפיח, שיהיה פתוח. כן. ויש להם את זה. אז עכשיו קיבלו 3 ימים פרס מנשיא מצרים על השיתוף הפעולה הקטן כנראה שהיה להם, אבל הם גם הבינו שאם הם רוצים להמשיך בצורה כשהם רוצים, הם חייבים לתת את חלקם במאבק נגד הטרור. תגיד, שאומרים מצב הומניטרי קשה בעזה, למה מתכוונים? מה קורה שם באמת? מתכוונים שיש שם קרוב ל-50% זה אבטלה, ובתוך האבטלה הזאת, בעיקר, רוב האבטלה זה צעירים, מתכוונים שאין כסף לתרופות, מתכוונים שהמים כבר לא מים שתייה, מתכוונים זה שחשמל, יש לנו שם, יש להם בלעזתים בסך הכל, כל 12 שעות, 3 שעות. מי יכול לחיות ככה בצורה כזאת? יש מצב ש... עכשיו, אין עבודה, אנשים, תחשבו, אנשים, 50% מהאוכלוסייה, מהגברים, לא עובדים. מה הם עושים כל היום? קטר וחמאס, יכול להיות שהם יחזקו את היחסים מחדש? כן, נתנו קצת כסף, הקטרים עכשיו נתנו קצת כסף כדי שיהיה להם קצת יותר דלק, כי הבעיה זה הדלק לבתי חולים, כי בתי חולים חיים שם על גנרטורים, לא על החשמל שהם מספקים, אבל הגנרטורים, ברגע שהגנרטורים לא יעבדו, אז בעזה יהיה ממש קריסה בבתי החולים, וזה לא טוב, לא טוב, זה לא טוב לאינטרס הישראלי. המחבל השבוע, שאימו מיפו, אביו משכם, מה זה מלמד על המצב של הפלסטינים בארץ? את מתכוונת לפלסטינים ערבים אזרחי מדינת ישראל. זה לא מלמד עליהם שום דבר. זה איש יוצא דופן לחלוטין שבהחלט הוא לא שייך לחברה הערבית בישראל, שייך מה שנקרא לאתוס ולאתוס הפלסטיני של הפלסטינאים. ובהחלט, עוד פעם, אני לא מקבל את הגישה הזאת כפי ששמענו השבוע, דקר בסכין כי היה לו בעיות, ומישהו השני שדקר לפני שבועיים גם הוא היה לו בעיות, ובחברון תפסו עוד מישהו שהיה לו בעיות. מדובר פה בתופעה חברתית של החברה, לא בתופעה פרטנית. אם החברה לא הייתה תומכת, כפי שהיא תומכת בפעולות האלה... בחברה הפלסטינית. בחברה הפלסטינית, וראינו את זה היום, עכשיו רק נגמרו הפגנות באזור ג'נין, בגלל אחמד ג'רר. זה לא היו סתם הפגנות, זה היו הפגנות זעם גדולות. למה? כי ישראל חיסלה את אישה. יש בתחושה שאנחנו עושים פליידאון, אנחנו ישראל עושים פליידאון לכל מה שהם קוראים יום זעם. יש אירועים לא קטנים בשטחים שפה נדחקים איכשהו הצידה. האירועים כל הזמן נדחקים, אנחנו לא שמים לב ולא מצליחים לקרוא את המפה, והמפה מסמלת לנו שאנחנו זה קצת מזכיר את מה שהיה באינתיפאדה הראשונה. ממש ממש ככה, אורי, כי יש דבר נוסף, כי הפעם את המושכות בהפגנות האחרונות של השבועיים האחרונים מנהלים ארגון הפתח מנהל, לא מישהו אחר, לא חמאס, לא ג'יהאד איסלאמי, לא הסתה ולא שמסתה, ארגון הפתח שהחליט לארגן את ההפגנות, וההפגנות היו היום בעוצמה, כי הם היו גם בהרבה מקומות קטנים, בכפרים קטנים, לא רק ברמה של... אז מה אפשר לעשות לפני... המהלך הבא שאתה אומר שזה מין פיצוץ שעתיד להגיע. אנחנו קודם כל אנחנו לא נותנים להם, לא מדברים איתם בשום דבר, מדברים איתם רק דרך קנה הרובה, מדברים איתם רק דרך המחסומים. אף אחד פה לא מנסה לתת איזה טיפ טיפונת של איזה נקודת אור שהם ידעו יהיה להם משהו. הם במצב, הפלסטינאים במצב מאוד מאוד מסובך היום. אין את ארצות הברית, אין את השמאל בישראל, אין את אירופה, אין את המדינות הערביות, אין את עצמם. בעצמם הם כבר לא מאוחדים. אז הם אומרים, אז למה יש לנו לעשות? אז רק עכשיו ועכשיו ועכשיו הקרקע, המציאות... אבל אם אתה מסתכל על הערבים שחיים בישראל, בסך הכל הרמת חיים שלהם היא גבוהה, לא?
כן, אבל הם חיים אצלנו, את יודעת, מ-248, הם עברו פה מהפכה של חינוך, הם עברו פה מהפכה כלכלית. היום תלכי לבתי חולים, תלכי לבתי מרקחת, את יכולה למצוא מקום אחד כזה שאין בו אזרחים ערבים שעובדים בעבודות האלה. תלכי לחברת חשמל, תלכי לאגד, תלכי לכל החברות היום. היום הם נכנסו לשוק האזרחי בישראל, והם תפסו פלחים שלמים. תודה לאל שנכנסו. תודה לאל, וזה מוריד את המאזן. זן בין הפלסטיניות לבין האזרחות הישראלית, האזרחות הישראלית גוברת. דוקטור רוני שקד, אנחנו מאוד מודים לך. תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת, תודה. תודה רבה לך. השבוע היה פה בכאן סרט על הסיפור הזה של ילדי תימן. של ידיד בן שימול, כן. של ידיד בן שימול, ובעקבות הסיפור הזה אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לפרופסור נדב דודוביץ'. ערב טוב. באמת יש בתוך המערכת, מערכת הבריאות, גזענות? אז התשובה היא כן. עכשיו זה פרדוקס. כי אני כרופא, אנחנו כרופאים, חונכנו לתת טיפול אוניברסלי, חונכנו לשבועות היפוקרטס, ובגלל זה לרופאים ואחיות ואנשי צוות רפואי קשה מאוד להודות שיש גזענות בתוך מערכת הבריאות. מערכת הבריאות הישראלית היא לא שונה ממערכות בריאות אחרות, וזה דבר שהוא מאוד מאוד קשה להודות בו. אנחנו יכולים לדבר על אי שוויון בבריאות, על פערים, הנושא של גזענות הוא נושא בעייתי. עכשיו, אני לא מדבר כאן... בוא נתאר את התופעה קודם. אתה אומר שהיא קיימת. כן. עכשיו בוא ננסה לתאר אותה. מה? תסביר לי מהי הגזענות שנמצאת בתוך מערכת הבריאות שלה. אז זהו, הגזענות הגלויה, האקספליסית, זה דווקא הדבר היותר קל. כלומר, בן אדם... דרך אגב, זה גם גזענות שיכולה להיות כלפי צוותים רפואיים. כלומר, אדם שבא ואומר, אתה קושי או ניגרי, זה היה דרך אגב לאחרונה, לפני כשבועיים, דיווח על מישהו שרשם בתוך התיק הרפואי. זה דברים די פשוטים, כי כולם יגנו את זה. הבעיה בגזענות זה הגזענות הממסדית, המוסדית. כן, כן. הגזענות המובנית, שבסופו של דבר מביאה לידי ביטוי את החברה שבה אנחנו... אבל איך היא באה לידי ביטוי? שוב למשל, בדיוק. אז אנחנו מדברים היום על סדרה של אירועים, שדרך אגב הביאו, ואני מאוד מברך על כך, את משרד הבריאות לבוא ולהקים ועדה שהתמודדות עם הגזענות. התוצאות שלה כבר היו מורות להיות ב-16 לפברואר, לינואר, סליחה, ובגלל הכניסה של ליצמן בחזרה למשרד זה נדחה. הנושא של דפו פרוברה, שנתנו בעצם זריקות למניעת הריון בלי להגיד בכלל במה מדובר, כן. לנשים אתיופיות, כי הן פחות ראויות אולי ללדת, או פחות ראויות להיות אימהות, כמובן, כן. במרכאות. ההיסטוריה הארוכה, כמו נושא של ילדי תימן, ואיך המערכת הבריאות, מה החלק שלה היה בתוך הדבר הזה. בדיוק השאלה, מה היה חלק של מערכת הבריאות? מתברר לפחות לפי הסרט חלק גדול באופן מיוחד של מערכת הבריאות, שחלק בקבלת ההחלטות היה של מערכת הבריאות בסיטואציה הזאת. אז שוב, יש כאן איזשהו מתח מאוד מאוד מעניין, כי הלוואי שאנשים, מערכת הבריאות היום הייתה פועלת כמו שפעלו אז בתוך המעברות. נשים קראו לבנות שלהם על שמות האחיות, אבל מצד שני הפטרנליזם האדיר והגזענות שהייתה, אנחנו יודעים איך התייחסו למשל לגבי תימנים, לגבי ארצות ערב, דרך אגב גם לניצולי שואה שקראו להם חומר אנושי גרוע, זה דברים שאפשר לקרוא ביומנים של בן גוריון. האמונה למשל גם מי יכול ללדת, זה גרם לזה שבעצם אותם רופאים וחיות שעבדו במעברות, עם פטרנליזם, עם כוונות אולי מאוד טובות, בעצם פעלו בצורה מאוד מאוד גזענית, שבא לידי ביטוי בכל המערך של הפעילות של כנגד הגזזת. כן. בא לידי ביטוי כתוצאה מזה שלקחו ילדים, כי היו בטוחים שאם יש למשפחה 8 ילדים, אז הם לא יכולים בעצם לטפל בהם. אבל כל התופעות האלה שאתה מזכיר הן באמת מחרידות, אבל עברנו פרק זמן מאז, אנחנו כבר לא נמצאים באותו מקום. זהו, אז השאלה אם אנחנו במקום אחר, או שסתם אנחנו מייחסים לעצמנו איזה מין נאורות כזאת שלא במקום. אז הגזענות באה ופושטת צורה. אבל אני רוצה להגיד שאם אנחנו רוצים לייצר אמון במערכת, המערכת חייבת להתמודד עם פרשות עבר, ובתוך הוועדה שדיברתי עליה, יש גם קבוצה שעוסקת בפרשות עבר. גם בארצות הברית שנתנו לא נתנו טיפול, למשל, לחולי אגבת שחורים, פרשת תסקיגי מאוד מפורסמת, שבמשך 40 שנה בעצם חולים לא טופלו, אמרו שיש להם דם רע, כדי שיהיה אפשר לעקוב אחרי האנשים האלה. בסופו של דבר, המדינה שם התנערה, אבל בשנות ה-90 קלינטון בא, וביל קלינטון בא וביקש סליחה. אנחנו במדינת ישראל, וישבתי בהרבה פאנלים, גם אורי נדמה לי איתך בכמה פעמים בעבר, על הנושא של ההתמודדות עם הגזזת, זה בקשת סליחה קשה מאוד למערכת לבוא ולהתמודד, והנה סוף סוף משרד הבריאות בא ועושה את זה. אני חייב לתת אבל הרבה קרדיט. אבל זה שוב חלק מהממסד, שאתה בצליחה אומר שהממסד, בממסד קיימת בעצם הגזענות הנסתרת, הלא נראית, לא חלון הרבה, לא הדברים המובנים מעליהם. וזה שוב אותו ממסד שמטפל בבעיה. נכון, אבל חייבים לקחת, וזה מה שנעשה, לקחת את הקהילות עצמם, אם זה עמותת אמרם,
רופאים לזכויות אדם בשנים האחרונות עוסקים הרבה בנושאים של הפרדות יולדות, דפו-פרובר, אנחנו עושים סדנאות גם בבתי חולים, ויש הרבה מאוד דיינות דווקא מצד הצוות הרפואי. רופאים מדברים על זה כשהם נמצאים בינם לבין עצמם, מדברים על זה, מתמודדים, אני חושב שזה עניין דורי. או מדחיקים, כמו חלק גדול מאיתנו, צריך לומר. רובם מדחיקים. כן. שוב, יותר קל לדבר על אי שוויון בבריאות, שגם זה הדבר שהרבה פעמים לא דיברו עליו, והיום יחסית יותר מדברים. לדבר על גזענות זה משהו שיותר קשה, אבל עובדה. בתוך הצוותים הרפואיים, שיש כל כך הרבה, יש ערבים ויש יהודים ויש אתיופי, וכולם נמצאים בתוך הצוות הרפואי, אז זה בדיוק שוב הפרדוקס. תבינו, המערכת הבריאות במובן מסוים, זו אחת המערכות שאנשים מכל קצוות החברה, אם זה מהפריפריה ומהמרכז, יהודים וערבים, אתיופים וכולי, עובדים ביחד, אבל בהחלט יש גזענות. אנחנו מדברים באותה ועדה גם על נושא של מניעה, על הכשרה של אנשים, גם על, כמו שיש בנושא של הטרדות מיניות ששנים לא דובר עליו, לבוא ולשים אנשים מסוימים שיהיה אפשר לנטר את התופעה, ובעיקר לבוא ולבנות אמון, ואורי, כמו שאתה אמרת, אז חייבים פה לעבוד עם אוכלוסיות עצמם. זה לא יכול לבוא רק במערכת, כי אם תבוא בקשת סליחה, שלא נעשתה בצורה שהיא מכינה את עצמה, זה יתפס כמתנשא. אנחנו זוכרים את הבקשת סליחה של אהוד ברק בזמנו, זה נתפס כמתנשא. צריך לבוא ולהכין את זה, ולצערי אני חייב לומר שאומנם משרד הבריאות כן עכשיו יש לו את הפתיחות הזאת, בתוך הסתדרות הרפואית ובתוך מקומות אחרים, אני חושב שעדיין צריך לבוא ולראות איך עושים את זה. ושוב, אנחנו מדברים על הגזענות המבנית, לא על שמישהו יבוא ויגיד שחור מסריח או משהו כזה, יש אירועים כאלה בשוליים, את זה כולם מגנים. אני מדבר על היבטים הרבה יותר מבניים, שאנחנו לא תמיד יודעים אפילו לבוא ולעזור. גזענות בקבלת ההחלטות, לזה אתה מתכוון, נכון? גם להגיד שזה גזענות, כן? גם בקבלת ההחלטות. וגם לבוא ולעשות, למשל, לקחת ילדים, כמו שעשו בשנות ה-50, מההורים, ולתת אותם לאימוץ, לא כהוראה שבאה מלמעלה, אלא פשוט כי זה היה צייד גייז, זה הייתה רוח התקופה. אבל תן דוגמה של משהו שקיים היום. כל הנושא של דפו פרוברה קרה ממש לא מזמן. הנושא של האדמים האתיופיים קרה לא מזמן. הפרדת יולדות זה גם כן משהו שקרה רק לאחרונה. דרך אגב, אני חייב לומר שדווקא יש עכשיו התעוררות מאוד מאוד יפה נגד הגירוש של המבקשי מקלט, שדווקא הרבה מאוד אנשים מתוך מערכת הבריאות יצאו החוצה, וזה דבר שהוא מאוד יפה. אבל אפילו תחשבו, דובר פה על עזה מקודם. עד כמה אנחנו חושבים למשל על עזה ועל על זכויות הבריאות ואיך זה בא ומשפיע עלינו? יש פה הרבה מאוד שאלות, גזענות זה בהרבה מאוד ממדים, זה חייב להתחיל מההכשרה בבתי ספר לרפואה. ואולי לפני כן, בחינוך. בחינוך, בוודאי, נכון, בבית ספר. לבוא ולשנות את המערכת, כמו בהטרדות מיניות, שיהיה אנשים שיוכלו לדווח על זה, לאתר ולמנוע, ואני מאוד מקווה שיקבלו את ההמלצות במשרד הבריאות. אוקיי, אנחנו מאוד מודים לך על הדברים האלה. תודה רבה, פרופסור נדב דודוביץ'. עכשיו נקשיב לפול סיימון. ולמה? כי הוא הודיע שהוא פורש. תכף נדבר על זה. אבל בואו נשמע אותו קצת. ענק, יחד כמובן, יחד עם גרפונקל, אבל כולנו גדלנו עליו, נו? יאללה, בואו נשמע. אבישי, מה שלומך? טוב, דבר על פול סיימון, איזה כיף, אה? לדבר על פול סיימון. תגיד, מה הוא פורש בכלל? הרי יש היום זמרים ל-140 שעוד מופיעים. ראיתי את אזנבור בנוקיה, נכון? מופיע, לדעתי הוא בן 92, שלא? 93, משהו כזה. הוא מחלקת הנוער, פול סיימון. יחסית, בן 76. בן 76, כן, אנחנו מופיעים בגיל הזה היום.
את יודעת, אצל פול סיימון אי אפשר כל כך לדעת, וגם יש את זה שעדיין מקווים שהסיבוב הופעות... בוא נגיד זה ככה, זה יכול להיות טריק פרסומי נפלא, שבו כולכם, פעם אחרונה שאתם רואים את פול סיימון, בערך כמו פעם אחרונה שרואים את כוורת, בערך כמה פעמים. איחוד פול סיימון עם פול סיימון. או עם ארט, כמובן, עם ארט גרפון, כן. אגיד, יכול להיות שחיקה, יכול להיות... מה אנחנו יודעים, אבל... בוא ניכנס למה התרומה של פול סיימון למוזיקה. כן, וואו. בשנות ה-60, בוא נגיד על העשור הכי חשוב בתולדות המוזיקה של שנות ה-60, היו כמה מוקדי כוח משמעותיים. היו הביטלס, שהגיעו והביאו לארצות הברית את כמובן את הפלישה הבריטית ב-1964. היה מצד שני את המוזיקה של מוטאון. היה את המוזיקה של מה שנקרא הקיץ של האהבה באזור סן פרנסיסקו, קליפורניה כמובן. היו הביץ' בויז והיו את פול סיימון וארט גרפונקל. שבאמת במשך בערך שש שנים, מ-64 עד 70, יצרו כמה מהשירים הכי הכי גדולים בהיסטוריה. למשל זה, כן? למשל זה, כן. למשל זה. והם בעצם פעלו מגיל 15-16, זאת אומרת, מ-1957 כבר יצא הסינגל הראשון שלהם. הם עבודו ביחד משהו כמו 13-14 שנה. סאונד אוף סיילנס. קול שונה מאוד מכל מה שנשמע באותה תקופה. זה לא אמירה, המילים היו... אני חושב שיש משהו באמת בחיבור ביניהם, שבעצם חיבר את הרוק לפולק. אם מצד אחד היה לנו בתחילת שנות ה-60 את ג'ון באז ופיטר פול ומרי ובוב דילן שהביאו את הפולק, הם הביאו את החיבור הזה של פולק ורוק, בעיקר בגלל החיבור החשמלי לסאונד אוף סיילנס. אחרי זה הביאו את מיסיס רובינסון, את ברידג'וט וטראבל ווטר, ששיר שהגדיר את הדור האמריקאי ב-1970. צריך לזכור שהם גם היו חברתיים וגם היו פוליטיים. הם היו אחד מהקולות המשמעותיים נגד מלחמת וייטנאם. והם התפרקו ב-1970, ואז כל אחד יצא לקריירה. אבל פול סיימון הצליח מאוד גם בקריירה העצמית שלו. מאוד הצליח, בעיקר בשנות ה-70, גם בשנות ה-80, עם גרייסלנד ו-You Can Call Me All, אבל גם, ובעיקר במחצית הראשונה של שנות ה-70, עם שירים מכוננים כמו קודקרום, ו-Mother and Child Union, ו-50 Ways to Live Your Lover. כל דבר, היכולת האדירה שלהם להופיע מול קהל עצום, מול קהל ענק, זה היה מרגש בצורה בלתי רגילה. כן. זאת העוצמה... לשמחתי ראיתי אותם בצדון רמת גן ב-1983, הופעה באמת היסטורית, שנתיים אחרי הופעה היסטורית באמת, בסנטרל פארק בניו יורק שהוקלטה, ועד היום נחשבת כאבן דרך בהופעות חיות. אחד רגעי השיא של הופעות חיות כאלה, כן, חצי מיליון איש, הריוניון הגדול, בהחלט חוויה מדהימה, עד היום אגב, עד היום היה ה-DVD והצפייה בזה, הם חזרו על זה כמובן, פול סיימון היה פה בארץ לבד ב-2011, ארט גרפונקל גם כן היה. כן, עכשיו לא מזמן הוא היה. כן, כן, כן. ארט גרפונקל, כן. גם כן, בחור נחמד בין 70 ומשהו, אתה יודע. הזכרת מקודם את העניין הפוליטי, פול סיימון המשיך בזה גם כשהיה לבד, ובעצם הלך להקליט באפריקה. עם אמירה מאוד ברורה. פול סיימון באמת, אני חושב שאחד הדברים החשובים שהוא עשה, זה הוא חיבר לפופ האמריקאי את המוזיקה מדרום אמריקה, וגם את המוזיקה מאפריקה. בגרייסלנד זה הרי מוזיקה אפריקאית, אחר כך הוא עשה את סיינס ב-1991, וזה מוזיקה יותר דרום אמריקאית, אבל זה הגדולה של פול סיימון, זה התחיל כפולק רוק, ואז הגיע לג'מייקה, והגיע לדרום אמריקה, והגיע לאפריקה, ומקצבים כאלה ואחרים, הוא כל הזמן, אני חושב שאומן גדול באמת, זה אומן שכל הזמן מנסה, גם מתחדש. גם מנגן גיטרה פנטסטי. כן, מנגן גיטרה, וכמובן הטקסטים הנפלאים שלו, שמאוהרים, רוחניים, כן, עמוקים. כן, כן. אין דברים כאלה כמו פול סיימון, באמת ש... באמת, באמת אומן... וארט גרפונקל, צריך להגיד, כי זה היה... סיימון גרפונקל, זה העוצמה האמישית. תגיד, ההשפעה של זה שהוא יהודי, יש השפעה במוזיקה שלו? שניהם, אגב. שניהם יהודים. זה נורא נורא מעניין, את יודעת, כי באמת מדובר, אגב, השם המקורי של פול סיימון, פנחס זימן. כן, כן. פנחס זימן קצת היה לו קצת קשה להצליח בתור אומן רוק, אבל בפול סיימון יהודי, נמוך קומה, לא נראה משהו, מול ארט גרפונקל, נוצרי, גבוה קומה, נאה מאוד. דווקא, אני זוכר שקראתי לקראת תוכנית פה, מישהו דיבר איתו ואמר, תגיד, למה אתה כותב ככה בנצרות? דווקא, זאת אומרת... כי הוא הזכיר הרבה את אלוהים, והחליט את זה לכיוון הזה. נכון, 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 ודווקא, הוא אמר אגב שהוא לא רואה את בעצמו כל כך יהודי,
למרות שהוא נועד משפחה יהודית בעצם מניו ג'רזי, ואחר כך עבר לניו יורק. אז הוא שילב את כל הדברים בעולם, אבל שהיהדות הוא דווקא ישיר בצד. בדיוק. הוא לא כמו בוב דילן שעבר דתות כמו שמחליפים גרביים, אבל בכל זאת בן אדם שהוא באמת, אני חושב, רואה את עצמו קוסמופוליטי. אנחנו נשמע אותו לא מעט. אני בטוח. הכל בסדר. להתראות, אבישי. תודה רבה על הסיפור. בבקשה. תודה. טוב, אנחנו עכשיו בפינת המעשים הטובים שלנו. כן, כן. אנחנו רואים ערב טוב לאיתמר בר יוסף. גילוי נאות, איתמר, ואני מכירים הרבה מאוד שנים. טוב, אתם הקמתם את המסייעת 4 על 4, מה זה? מסייעת 4 על 4 הוקמה לפני למעלה מ-8 שנים. מטרתה הייתה להוציא כמה שיותר טיולי ג'יפים לנוער במצוקה. היא איננה חברה ולא עמותה ולא שום דבר, היא אסופה של ג'יפאים. היא למעשה שום גוף משפטי. בשמונה שנים האחרונות, למעלה מ-10,000 ילדים יצאו לטיול יחד איתנו. את הכל אתם עושים בהתנדבות? הכל בהתנדבות מלאה, אין אצלנו שום ענייני כספים, שום תפקידים, שום דבר. המסייעת היא באמת אסופה של אנשים, והיא המסייעת. כלומר, המתנדבים והמובילי טיולים הם בעצם מה שמרכיב את המסייעת. תן דוגמה לטיולים, לאן נוסעים? טיולים יש אין ספור ונוסעים בכל הארץ. המסייעת היום עושה טיולים בכל מקום, לכל סוג אוכלוסייה שנמצא בקצוות. אני אתן לך דוגמה, אנחנו לקחנו ילדים מוגבלים שהיו צריכים להיכנס עם מחלי חמצן ותמיכות בתוך הרכבים. בתוך רכב היה נער ושני מלווים, כדי שנוכל להוציא אותו לטיול, טיול מטרף באזור ירושלים. אז אתם בעצם מספקים להם איזושהי חוויה שהם לא יכולים להגיע אליה בדרך כלל. אנחנו מספקים חוויה להם ולמתנדבים ולעצמנו. החוויה היא חוויה באמת עוצמתית. הנתינה הזאת היא מקבלת תפנית, כי אתה חוזר הביתה עם קבלה הרבה יותר גדולה. והדבר הזה הוא מדהים, והרבה... איך אתם מגיעים בכלל לילדים האלה, למקומות האלה? לצערים אליכם או ש... בישראל, כשהקמנו את המסייעת, ביקשנו מאחד מהחברים שיבדוק את הלקוחות הפוטנציאליים. אחרי 250 לקוחות פוטנציאליים, הוא הרים טלפון ואמר, תשמעו, אני עוצר, זה משהו שאין לו סוף. נכון להיום אנחנו עושים שני טיולים בחודש, וסגורים שנה קדימה. הארגונים כבר מגיעים אלינו, השאיפה שלנו שיהיה מסייע צפון ודרום, בשביל זה אנחנו נצטרך עוד מתנדבים, אבל היד נטויה, לקוחות לצערנו בישראל לא חסרים. כן. לשמחתנו, יש כתף מאוד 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 גדולה של אנשים טובים. ואיך אתם מגיעים לגייס עוד אנשים? אתה אומר שאתם רוצים לעשות מסייע צפון, מרכז, איך מגיעים לעוד אנשים? זה הבעיה המרכזית. ובשביל זה אנחנו... קודם צריך שיהיה לך ג'יפ כדי להתנדב, אני מבין. צריך שיהיה לך בעיקר רצון. בעיקר רצון. כן. מעבר לרצון, כדאי גם שיהיה לך ג'יפ. כן. ואכן כן, אנחנו פונים בכל המדיות האפשריות, החל מהפייסבוק, דרך האינטרנט, דרך אירועים שונים ומשונים. ואנחנו באמת מחפשים, לא צריך שום דבר כדי להיות מתנדב אצלנו, חוץ מאשר ג'יפ, רישיון ורצון. זה לא מסובך, אנחנו מגיעים עם כל האמצעים, רואים את זה עכשיו. הרי צריך כסף גם של הדברים, אבל איך אוספים בעצם? אנחנו לא... המדינה לא מעורבת. אגורה, והמדינה לא נותנת, ואנחנו לא רוצים כסף, וזה היופי של המסייעת שמתקיימת כבר המון שנים, בזכות זה שאין בה כסף. הכל זה על ידי האנשים עצמם. אתה בא עם רכבך, אתה בא עם הדלק שלך, משרד החינוך נותן את המעטפת הביטוחית, בחלק של מחוץ לג'יפ, ובתוך הג'יפ, היות וזה התנדבותי לחלוטין, אנחנו מחוסים. מתי הטיול הבא? הטיול הבא יהיה בתחילת חודש הבא, וכמו כל טיול, תחילת חודש ואמצע חודש, ואפשר לעקוב אחרי הפייסבוק והאתר שלנו, ולהירשם לכמה שיותר טיול. נשמע קשר אחרי זה עם התלמידים? הם כותבים לכם מכתבים? קודם כל יש מנהג מאוד מאוד יפה של הנוער, שהוא מכין איזשהו שי שאין לו ערך כספי, שהוא מכין אותו בעצמו, וזה מדהים, כי הם נותנים לנהגים איזשהו משהו שהם מכינו אותו בעצמם. וישנם קשרים מדהימים, אחד מהחבר'ה שהגיעו בתוך המסייעת, יצר קשר טוב עם הנהג שלו, עד רמה שהוא אימץ אותו. באמת? כן. יפה. טוב, אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה, ותודה רבה על מה שאתם עושים.
אוקיי? תודה לכם. תודה, תודה. טוב, ולנטיין דיי, כן? ככה זה נקרא? שבוע הבא. שבוע הבא, כן. צריך לדבר על זה, אני יודע מה. מה לעשות? לא, יש כל מיני אירועים. זה מרגש אותך כאילו היום? אותי? לא. אני כבר לא משנה על זה. אפילו לא חשבתי אחרת. אוקיי, איי, איי, זה כמעט לא עזיב, אורי. לא, אנחנו בטובה, אנחנו בטובה. את יודעת, אני שותף מלא לה, הרגשה שלך ברגעים הקשים האלה. לא צריכים לדבר על זה. טוב, אז תראה מי הגיע לפה. כן, לימור שושן. מרסל ישראל זה עוד כמה שנים אולי, אני הולכת ברוורס, אבל אני קוראים לי מרסל ישראל. אז את עולה מצרפת. אני עליתי מצרפת, ממרסל. ואיך הגברים הישראלים? איך זה אם אנחנו מדברים על ולנטיין? תשמעי, גברים ישראלים נדרים בישראל, אבל אני הייתי מכניסה טיפה עדינות, כי את יודעת, גבר בישראל כשהוא מתחיל איתך, זה כאילו הוא כובש מוצב בלבנון, כזה מעניין, מה המצב, מה קורה, מתקיף אותך כזה. אני אומרת קצת יותר אלגנט, קצת יותר ככה... איזה פותחים? זה מתרק לך בתוך הפרצוף, זה לא נפתח, זה רק נסגר. אבל לא, גברים בישראל הם נדרים באמת. אני גם, את יודעת, ככה יצאו לי בישראל, אני פשוט, את יודעת, אני גרושה, פלוס אפס, שכבר לא הייתי יותר דרך אגב לא לדאוג. ובישראל, את יודעת, כל פעם שאני אומרת לאנשים שאני גרושה, ישר נהיה להם פרצוף של ניחום אבלים. אני לא יודעת למה. מה זה הדבר הזה? לא נורא, נסגרת דלת, נפתח חלון. אבל אם שומעים שאין לך ילדים, זה בכלל. או, אל תשאלי, ואמא שלי מתחרפנת מזה, חבל לך על הזמן. אז אני החלטתי לקחת אותי בידיים, ואני נרשמתי לי אתר הכירויות. אורי שלי יפה שלי, אתה באתר הכירויות? לא. לפחות בשתיים, שניים, שלושה. שניים, שלושה, אתה יש לך סטוק. כישלון חרוץ. אז תשאל מה הולך שם. את יודעת איך מתחילים איתי שרון יפה שלי? איך מתחילים איתי בתוך אתר הכירויות? סימן שאלה. זה הכל. לא נסו, לא מוסה, לא מען, שום דבר. הכנסתי את כל המילים, שום דבר. רק סימן שאלה. זה משהו... אבל זה... זה הכל. שואלים, את פנויה? סימן שאלה. את יכולת להבין דבר כזה מהסימן שאלה? אני לא הבנתי שום דבר. תעני בסימן קריאה. סימן קריאה, מה זה? זה משפטים בסימני ניקוד. אני לא מכירה את ה... אבל תגידי, ברשתות האלה בוטים יותר? כי את אומרת שהגברים ישראלים נורא בוטים. אולי שם זה אפילו יותר גרוע. הגברים הישראלים הם נדרים, הם חתיכים, הם מתוקים. אבל את יודעת, נגיד, את יודעת, תגידי לי מה את אוהבת שמתחילים איתך ככה. תגידו לי מה אתם תאהבו את זה. ככה, תסתכלי. עכשיו, אותי זה מחמיא, אני מאוד אוהבת. אני ישר עונה, אני אומרת להם... כן, אני לפני שבועים יצאתי עם אחד כזה, הוא קשר אותי בחוץ, אל תשאלי. באמת? באמת, זה ממש קשה בישראל, אני אומרת לך. רגע, ואיך את גרה? אני עכשיו גרה, את יודעת, כשאני עליתי בישראל, נתנו לי את הסל, איך קוראים אותו? סל... סל... סל כביסה. זה קטן היה, זה לא היה הרבה בפנים. וישר נתנו לי דירה בנתניה. אני אוהבת את נתניה מאוד. נתניה זה מונשרי, זה בתוך הלב שלי. אנחנו עכשיו דורשים עצמאות, כל הצרפתים. יש לנו דגל עם מיטת שיזוף, וזה רק שלנו. למה הצרפתים כל כך אוהבים להשתזף? תשמעי, בגלל שזה ככה, את יודעת, אנחנו תוססים, אנחנו אוהבים. זה בא אלינו בתוך האור שלנו, וזה מקפיץ אותנו החוצה בחזרה. ירושלים לא רוצית לגור? ירושלים לא. ירושלים אני, כל הפיגמנטציה יורדת לי לאט לאט, אז אני לא באה לשם. עכשיו רגע, תגיד, המפתע הזה זה אמיתי, זאת אומרת? המפתע הזה, תשמע, אני רוצה לדבר עם לימור. אתה רוצה שאני אראה לי לימור? אורי, להוציא לימור, אין איקס פורטש. סימן שאלה? סימן שאלה וסימן קריאה. אני, אם אתם רוצים, אני יכולה להוציא אותה החוצה. אני אגיד לך, אני פשוט השתלטתי על לימור שושן. לימור שושן היא סטנדאפיסטית ושחקנית מאוד מוכשרת, אבל היא לא יודעת לדבר. אז אני אמרתי לה בוקר אחד קפצתי עליה, אמרתי לה, אני לוקחת עכשיו את הפיקוד. כן. אבל אני אתן לכם לדבר איתה כמה דקות, ואחר כך אני אשתלט עליה בחזרה. טוב, לימור, אז את... אני עושה כזה, 1, 2, 3, תצאי. אוקיי, שלום לימור. אני לשמוע. שלום. התעייפת, אורי, זהו, נגמרת כבר, נלחסת. אז למה דווקא מרסל, למה? תשמעי, באמת השתלטה עליי. תגיד, אתה עלית. אני באמת כלימור שושן או כמרסל? אני בפיצול אישיות מוחלט. לא, לימור שושן לא עלתה. לימור שושן נולדה בירושלים. הצלחת להטות את אורי. הצלחתי להטות אותך. חשבת גם לימור זה, כי מרסל היא מאוד שתלטנית כזאת. ואני באמת... בסוף נולדת בירושלים? נולדתי בירושלים, אחרי הכל, אתה מבין? בגלל זה היא ברחה לנתניה. לא סיפור. זה בגלל זה מרסל השתלטה עליי. אבל היא כמו שהוא, היא האלטר איגו שלי. היא מאפשרת לי להגיד את כל הדברים שאני לא מעיזה לומר. אני למדתי משחק, אני שחקנית ואני סטנדאפיסטית, הייתי בקאמל קומדי קלאב, אומנית הבית וכו', וזה. והיא פתאום יום אחד השתלטה עליי, ואיתה אני פשוט מצליחה להגיד כל מה שאני... אוקיי, אז מרסל היא
המופע. בזמנו היה את אורנה בנאי שלקחה עליה את לימו, והיא לקחה לכיוון אחר לגמרי, ופה את הולכת לכיוון של העולם מצרפת. הפוך על הפוך. כן. כן. זהו, ועכשיו בוולנטיין דיין באמת יש לנו מופע. אתה קנית לאשתך איזה מתנה לוולנטיין דיין? לא קנית לה. אל תרחיצי פה את האנשים, תשימו טובה. אני משתלמת על אנשים. אז יש לנו מופע בוולנטיין דיין בתיאטרון החאן בירושלים, שמופיעים יחד איתי... חוזרת למקורות. חוזרת למקורות, את רואה. עולה בעליות ואחר כך מדרדרת בחזרה. ויש לנו מופע בחאן ב-14 בשני, ביום רביעי, כן. עם צח רוקח ומירי בלומנפלד הנדרים. כן. ותבואו, אנחנו נורא נורא נשמח לראות אתכם שם. מאחוז, את סיימון וגרפונקל את אוהבת? בטח, הם גם אוהבים אותי. כל הצרפתים. בטח, כל הצרפתים. הם שרים בצרפתית נהדר. סיימון וגרפונקל הם נדרים. טוב, אז תודה רבה רבה. בהצלחה בכל מקום שתופיעי, תודה. תודה רבה, תודה רבה. טוב, אנחנו ניפרד עם שיר, איך? איתה, מסיימון וגרפונקל, איזה כיף, איזה כיף. חבל שהוא פורש, אבל לשמוע אותם. כן, טוב, זה תמיד הם יישארו, כן? שבת שלום. להתראות. תודה. Hello darkness, my old friend. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night.